ברוכות וברוכים הבאים למיזם אנשי רוח מקריאים פרויקט בן יהודה. לרגל 100 שנה להולדתו של אהרון מגד, אנחנו מארחים את בנו, הסופר אייל מגד. אייל יקרא שני פרקים מתוך ספרו האחרון, חיים שנעזבו, שיצא ממש לאחרונה בשנת 2020. אייל, אנחנו איתך בבקשה. אני אקרא שני פרקים מתוך חיים שנעזבו, ספר על החיים לצד אבי, בחייו ואחרי מותו. על הדברים הכואבים באמת אי אפשר לכתוב. זה המשפט שאבי שלה משפע ספריו, כשהתבקש פעם לפסוק מהם פסוק אחד ויחיד. זו בחירה מדהימה בעיניי. לאו דווקא בגלל הקביעה הנחרצת, אלא בעיקר נוכח העובדה שלא רק שם אותה בפי דמות בדיונית, ברומן יום האור של ענת, אלא שבחירתו גם מעידה כי הוא עצמו עומד מאחוריה. ועל אחת כמה וכמה התעצבתי מהחיזוק שהיא נותנת למסקנה, שאליה הגעתי מזמן, שאבי לא כתב על מה שבאמת כאב לו. מה עושה סופר עם השדים הבוחשים בנפשו? האם היד לא נשלחת לעת ולמחברת למשמע משק הכנפיים שלהם? ומה מנע מאבי לגרש את שדיו אל העולמות המקבילים שברא ולשסות אותם באחד מגיבוריו? מהיחסים התוססים עם פרשני הספרות למיניהם, הוא הכין מטעמים בהגמל המעופף ודבשת הזהב. הרומן השנון והמשעשע הוא הוכחה ניצחת להשערה שהסערות בעולמן האכזר של המוזות לא היו הדבר שהכי הציק לו. אפשר לדמיין אותו מתאר בידו הרועדת את קור המצרף שאליו הוטל בזמנו, בוחן ממרומי גילו את הטעות הגורלית שחזרתי והפצרתי בו לעמוד מולה סוף סוף ולא נעניתי. באותיות מקרטעות השוברות את השורות ואת הלב, כמו בדפים האחרונים שכתב ברוב עמל, הוא מגרש שד אחר שד, ובמקום להחריד בזעקותיו את המדור הראשון שבו הסתיימו חייו, עיניו נעצמות ונשמתו יוצאת בשקט. כשאבא איננו, גם אני אינני. זאת לא מליצה לתפארת, אלא אמת עתיקה. היא מבליחה מחשקת התודעה, כאילו מקישה בכל ענות חלושה, ממעמקי סודותיו של קבר מצרי שבו נטמן בעודו בחיים החתול הנאמן לצד אדונו. טוב שמותו מקביל למותי, כי אלמלא כן לא הייתי חדל למוש ממקומי, לחפש מקומות, לעמוד בסירובי להקות שורש, מתעקש להנציח את הגירוש. אבל אחרי מותו אנחנו משתווים. לשנינו העולם נראה כחצר גרוטאות של מטאפורות שאין בהן חפץ. כשאני מחזיר את אבי למקורותיו והוא חוזר להיות עצמו, האם ציפיתי שמשהו יקרה גם לי? האם רציתי שיחול גם בי שינוי שיאתחל את הכל? אני חושב שכן. אני חושב שזה באמת מה שקיוויתי שיקרה. אלא ששום דבר מעין זה לא מתרחש. כאילו הרמתי מתג אחר מתג בלוח החשמל, ועדיין לא איתרתי את מקור הקצב. החקירה הסתיימה, והחיים שבו לקדמותם. כשאני נפגש איתו, זהו אותו אבא, כמו שתמיד היה. תעלומה. לא מחופש, לא מוסווה, לא מתחזה. הוא פשוט הוא, כרגיל מרוכז בענייניו כדרכו,
לא באמת שם לב אליי, מאופנת לאימא, שר למשמעתה. אני לא משמר או משחזר אותו, אלא גומע גם כמות מזערית ממותו. בודק איך המוות השפיע עליו, איך הוא השתנה בעקבותיו. כמו נהר שחצית בלילה, או רחוב שהלכת לאורכו בחושך, ולמחרת אתה רואה אותם לאור יום. אני לוקח אותו תחת חסותי, מפגיש אותו עם הדמויות המוכרות שהתרחקו. איפה הוא ואיפה החיים האלה? איפה אני ואיפה החיים האלה? אני איתו יותר מאשר איתם, קרוב אליו הרבה יותר מאשר אליהם. אבל היות שבכל זאת הוא מה שהוא, אני אפילו לא רוצה להגיד מה, כדי להימנע מאי דיוק, אין ספק שהוא זקוק לחסות שלי, להדרכה ולהכוונה, ללוח הזמנים שעל פיו החיים זורמים. סוף סוף יש לי היכולת לגמול לו על התמיכה שהעניק לצעדיי הראשונים בעולם. אבל את כל זה אני אומר בידיעה שהשהייה במחיצתו אחרי מותו היא סמלית, חלומית, נושאת גוון פולחני. כי בעצם אני הוא זה שזקוק להדרכה ולא הוא. למרות הכל, עדיין אני הנתמך. יחסי הכוחות בינינו לא באמת השתנו.